פרק 74. וארבע, העטוף. אחת הוא יהיה, אתה המתכסה. שתיים קום והזהר. שלוש ואת שם ריבונך עדר, פאר. ארבע ואת בגדיך סהר. חמש, ומן התועבה התרחק. שש ואל תעשה דברים בציפייה לקבל עוד. שבע, ולצווים שין, לריבונך המתן בסבלנות. שמונה וכאשר תהיה התקיעה בשופר. תשע היום ההוא יהיה יום של מצוקה. עשרה ולחופרים זה יהיה ממש לא קל. אחת עשרה הנח לי לספל באלה שבראתי לבד. שתים עשרה ולאלה אשר הענקתי שפע והצלחה. 13 ובנים, העומדים סביבו כל הזמן. 14 ואת דרכיו עשיתי קלות. 15 ואף על פי כן, הוא מתהווה שאתן לו עוד. 16 אך, לא, כי, הוא כפר באותותינו. 17 לכן, הנחית עליו עונש כבד. שמונה עשרה הוא חישב ותכנן. 19, אך הוא יוכחד כפי שהוא זמם. 20 ושוב, הוא יוכחד כפי שהוא זמם. 21 לאחר מכן, הוא התבונן מסביב. 22 לאחר מכן, הוא קימט את מצחו בזעם. 23 והפנה את גבו ונמלא גאוותנות. גב עשרים וארבעה ואז אמר, זה בסך הכל כישוף אשר הועתק מאחרים. 25 ואין הדברים הללו אלא דברי אדם. 26 לכן, אשרוף אותו באש הגהנום. 27 הידע מהי אש הגהנום. 28 זו אשר לא תשאיר ולא תניח לאחד להישאר ללא הישרפות. עשרים ותשעה את הבשר היא חורכת. שלושים תשעה עשר, מלאכים חזקים, מופקדים עליה. שלושים ואחד כשומרי הגהנום הצבנו רק מלאכים, את מספרם קבענו למען נבחן את אלה אשר כפרו, ולמען ישמש הוכחה לאנשי עם הספר ותגבר אמונתם של אלה אשר האמינו ולא יפקפקו. וכן, למען יאמרו אלה אשר קיללה כליכם והכופרים, מה רצה הלאה להדגים לנו בזאת? כך יטעה הלאה את אשר ירצה וידריך את אשר ירצה, רק הוא מכיר את גדודי ריבונך, וזוהי רק תזכורת לאדם. שלושים ושתיים אכן, נשבע אני בירח. שלושים ושלוש ובלילה, כאשר הוא נסוג. שלושים וארבע ובבוקר, כאשר הוא מפציע. שלושים היא אש הגהנום, אחד המבחנים הגדולים. 36 ושש והיא אזהרה לבני האדם. 37 לכל מי שירצה מכם להתקדם או להישאר מאחור. 38 כל נפש ערבה למעשיה. 39 לא אלה בעלי הימין. ארבעים אשר ישכנו בגני העדן, וישאלו זה את זה. ארבעים ואחת אודות הכופרים המכחשים. ארבעים ושתיים והם ישאלו אותם, מה הובילכם לתוך אש הגהנום? ארבעים ושלוש יגידו, לא היינו מתפללים. ארבעים וארבע ולא היינו מאכילים את המסכנים. 45 והיינו עוסקים בדברי הבל עם הטועים. 46 וכפרנו ביום הדין. 47 עד אשר בא אלינו המוות. 48 ולא תועיל המלצת הממליצים. 49 אם כן, מדוע הם מפנים את גבם לאזהרה? 50 כמו חמורים מבוהלים. חמישים ואחת אשר בורחים מפני האריה. חמישים ושתיים אבל, כל אחד מהם רוצה שיתנו לו מגילות פרושות. חמישים ושלושה אח, הם אינם יראים מהעולם הבא. חמישים וארבעה הקוראן הוא הזהורה. חמישים וחמש ומי שחפץ בכך ייזהר. חמישים ושש אח, הם לא יזכרו ולא יזהרו, אלא אם ירצה בכך הלאה. כי, רק הוא ראוי ליראה ורק הוא אדון הסליחות.